אני מקליט. אתה התחלת להקליט. אז אנחנו היום זה הפגישה מספר 94. הפגישה הממוספרת מספר 94, אם אני לא טועה. אנחנו עוד מעט חוגגים יובל 100. כן, או 94 או 95, אני לא בטוח. היום זה 3 במאי 2021. בחודש הזה, במאי, עוד מעט זה יהיה שנה שאנחנו מקיימים את פגישות הזום האלה, Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. נדמה לי שהתחלנו בשנה שעברה ב-20 במאי. עכשיו אנחנו נמצאים באמצע הקריאה של סיפור אלגורי של י' למד פרץ, דיפרומה קץ. ושלמה, תגיד לאנה באיזה עמוד אנחנו הפסקנו ואיפה להתחיל. אנה ממך תפתחי בעמוד 15, שזה העמוד האחרון. ותקשיב בבקשה לפסקה השלישית שמתחילה באון הזמנות דסווייטן. לא הזמן, אלא און הזמן. מן הוט דם צווייטן. אחרי הפסקה הזאת יש קו כזה, קל למצוא את זה. אנחנו גמרנו עכשיו מן הוד די קיין נשמיסן, אני חושב. יכול להיות שאת צודקת. מה שאנה אומרת שאנחנו כבר 3 שורות אחר כך. כן, אבל אני רוצה להתחיל מאיפה שאתה אומר. זה בסדר, זה לא מחיר, זה איננו מחיר כבד. איפה ששלמה אומר לך, תתחילי לקרוא. און. אני? כן. כן. און אס מן חוט דר צווייטן זינג פויגל gekauft und in Stub gelost. לתרגם בבקשה. Und als man hat der zweiten... מה, אנה, מהו... רגע, אני שואל ואת עונה. מהו הפועל? מהו הוורב במשפט? חוט... gekauft. הוד gekauft, מן הוד gekauft. קנו. עכשיו תתרגם. The man about the new birds. רגע אחד. תתרגמי מן ההתחלה. און אז מן הוט. And the man, מה זה? the man, it's the... לא, אנה. מן הוד gekauft, מן זה לא the man. כן, נכון. מן זה לא אני, לא אתה, לא הוא, לא אנחנו, אלא זה פרונום, זה באופן סתמי. כאשר קנו, מן קויפט קונים. כן, קונים. אז כאשר קנו... So they bought the new birds. Dem zweiten, the second. כאשר קנו את הציפור השנייה, ומנהות ישטוב גלוסט. כן. לתרגם. קנו את הציפור ומה איתו? גלוסט. And
and gelosen, it's like to מה keep. זה לוזן? Stub, לוזן ביידיש זה לתת לציפור להיות בבית. כן. כן, ושחררו אותו. The boat, she's in the house. אוקיי. released. At least, נכון. released. Released? הם שחררו את הציפור בבית. כן. שלמה, המשפט הבא. Hat sie aheim schon still und fein der Wergen. אז אתה קראת לא נכון את המילה השלישית. הודזי מה? הודזי אהיים? לא כתוב אהיים. אהיים. לא. תגיד את האותיות. יש מתחת ל... לא, מה שיש מתחת זה ניקוד מיושן. מה האותיות של המילה הזאת? א', א', י', ה', מ'. מכיוון שזה כתיב לא תקני מיושן, הה' מיותרת, ולכן אתה צריך לקרוא את המילה הזאת כאילו כתוב א', י', מ', הוציאים אותו, את הציפור. הוציאים schon still und fein der Wergen. לא כתוב דר ורגן או דר וורגן? דר וורגן. תרגום. הוציאים schon still. היא... החתולה... אני לא זוכר מה זה דר וורגן. אבל לפני דר וורגן יש משהו אחר. הוציא החתולה, הוטעים אותו את הציפור, שטיל ופיין, בשקט ובעדינות, דר וורגן חנקה אותו. כן, נכון. חנקה, ומיט הפדרן צוויימן eingeschlagen. לא כתוב צוויימן. שלמה, אם אנחנו לא נדע לקרוא נכון, לא נוכל להבין שום דבר. לא כתוב צוויימן. לא, כתוב צוזמן. אז למה אתה לא קורא מה שכתוב? כי אני לא רואה טוב. אני מתנצל. לא, אל תתנצל, זה... לא, רגע, יש לי בעיה, מה אני אעשה? אבל בפעם השנייה אתה כן קורא טוב. לא, בפעם השנייה אני לוקח זכוכית מגדלת. אז אולי תקרא עם זכוכית מגדלת מההתחלה. בסדר, אוקיי. אוקיי, אז התרגום... מדפרן צוזמן ועם הנוצות יחד eingeschlagen. גשלוגן זה להכות. לא, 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 זה לא שלוגן, זה גשלונגן. לבלוע. ביידיש זה לבלוע. לבלוע, כן. גשלונגן בלע אותו פנימה. כן. תנסה עוד משפט. עכשיו יש פה קטע חדש לגמרי, כי יש פה איזה קו מפסיק. מנהות דיקץ... רגע. מה הפירוש לדעתכם, גם אנה וגם שלמה, של הקו הזה? מה עושה הקו הזה בטקסט? הוא לא סתם במקרה. עד עכשיו היה תיאור של העובדות, ועכשיו זה תיאור של מה הסופר חושב עליהן. כן. אני חושבת ש... the Frumekats, they have the she was understood after all the situation that she should to kill in silence these birds without any sign for the police. כן, אבל למה יש קו? Why is there a line after what Shlomo read? Because I think that there was one story, and is the new story will be again is the construction that when there was Pither,
she have the new story with the birds, I think. אוקיי, זאת אומרת, אם אני מסכם מה ששניכם אומרים, הקו בא להגיד, פה נגמר אולי המבוא, או פה נגמר פרק אחד בהיסטוריה של החתולה, עכשיו בא סיבוב שני. כן, שלמה, משפט. מנהות דיקץ גשמיסן. כן, תרגום. זרקו את החתול. לא, גשמיסן זה לא זרקו. מה זה שמייסן ביידיש? שמייסן זה לזרוק. לא, אין מילה כזאת לזרוק ביידיש שמייסן. To beat someone? To beat. But to beat עם strong way. זה בא מגרמנית, כשאתה אומר ראוס שמייסר, זה האיש שעומד בדלת וזורק את השיכורים. שלמה, אתה לא יכול ללמוד מגרמנית על המובן של מילים ביידיש. אתה צודק. זהו, זה דבר ראשון. עכשיו, קודם ראינו בפרק הקודם מאוד דיקץ גשלומי. זאת אומרת, נתנו מכות לחתולה. עכשיו כתוב מנהות דיקץ גשמיסן. שמייסן זה לתת מכות עם שוט. הבנתי. להצליף, לתת מכות. זאת אומרת, גם קודם נתנו מכות וגם עכשיו, אבל קודם זה היו כנראה מכות יבשות. עכשיו, בעלי הבית כועסים על החתול שהוא לא מבין שאסור לרצוח, ואז הם נותנים לו, מצליפים עליו, עם שוט. כן. Atzund hat erst die Katz verstanden. Atzund. מה זה אצונד? לא יודע. אצונד זה צורה ישנה של איצט. עכשיו. כן? לא שמעתי. אצונד זה צורה ישנה של המילה איצט. עכשיו. אצונד הודיקץ פרשטנן. עכשיו החתול... הבינה. מבינה. אנא, תמשיכי. אז ניסט, אוקיי. Atznud hat erst die Coin. לא, אז נישט. המילה שאת ממשיכה זה אז נישט. אז נישט. wohnen. כן. Federn nicht es. אז צריכה לקרוא את המילים האלה יותר נכון. תנסי עוד פעם. אז nicht wohnen Pederen nicht es. שלמה, אתה יכול לעזור? איך אתה קורא את זה, שלמה? אז nicht, Atzund das erst die Katz verstehen, als nicht, wenn Federn gehabt es, nicht, wenn Flecken und Blut auf dem Tischtuch. היא הפעם, עכשיו היא הבינה... אני עדיין לא הבנתי את היידיש. אוי. תקרא עוד פעם. אז nicht, wenn Federn gehabt es, אם לא היו... לא, מה שלא בסדר. בטקסט לא קוראים בסדר. אז nicht, wenn Federn gehabt es.
זה ככה מנוקד. נכון, יסגה. אל תסתכל על הניקוד. עכשיו, מה יש אחרי המילה אס? אז, זה לא אז. אז nicht wenn Federn gehabt es פסיק. לא ברור לי הניסוח ביידיש. תנסה את כל המשפט מההתחלה, אולי אני אבין יותר. Azunt hat erst die Katz verstanden, לא verstanden. verstanden, als nicht wenn Federn gehabt es, nicht wenn Flecken von Blut auf dem Tischtuch. אני נורא מצטער, אבל אני מניח שפרץ יודע לכתוב, וזה לא מסתדר לי. לא מסתדר לי. כתוב ככה, אצונד עכשיו, הות דיקץ פרשטנן, החתול הבין, נכון. אז נישט שלא, ומה יש אחרי נישט? ונן. איך? ונן. תגיד לי אותיות. וו עין, נון עין, נון סופית. ונן. אז נישט ון, לא ונן. יכול להיות ונן. יש לנו ונן. יש שני נונים ועין באמצע. אוקיי, שלמה, יכול להיות שהבעיה היא שהכתיב הוא מאוד מיושן. בואו ננסה לקרוא את זה לא ונן אלא ון. אז נישט ון, הלאה. Federn gehat es. Federn gehat es. ויש פסיק? אחרי האס. לא, עכשיו אני מבין, אתם, לא, פה מצטרפים שתי טרגדיות. הכתיב הוא ישן, ואתם קוראים לא נכון בגלל שהכתיב הוא ישן. מה שכתוב זה, אז נישט וגן, פדרן, נכון, וגן. אנא תשמעי מה שאני אומר. אז נישט וגן, פדרן, גייטס. שלמה קרא גהטס, למה? כי הוא לא זוכר שבכתיב ישן, עין ה' זה במקום שני יודים. אז נישט לא ונן, אלא זה נון זה גימל. אז נישט וגן פדרן גייטס. עכשיו החתולה הבינה, אז נישט וגן פדרן שלא לגבי נוצות גייטס, זה הולך. שנתנו לה מכות לא בגלל הנוצות. עכשיו אני רוצה ששניכם תגידו לי, האם אתם מבינים למה הכתיב הישן לא נתן לכם לקרוא נכון? כן, אם כתוב וגן ואני קורא ונן, אז זה ברור שהוא לא נותן. נכון, אני ראיתי נון. אני לא רואה את הגייטס. עם זכוכית מגדלת אני לא רואה גימל. כן, גם אני. זה גימל. גימל עין ה'. עכשיו, בכתיב ישן, עין ה' זה... לא. גימל עין נון. וגן. אני מדבר על גייטס. וגן כבר קבענו, שזה וגן. עכשיו, לגבי גייטס. בגייטס זה גימל עין ה'. זה צריך להיות גימל יוד יוד תת. זה ברור? כן. כן, גייטס, נכון. הבינה החתולה שלא וגן פדר, לא אודות נוצות גייטס, זה הולך. זה מדובר. After Noshmisen, when the cat was Neshmisen,
she understood that it's not the way to hear about the to leave this after the killing this all the כן, החתולה הבינה שנתנו לה מכות כי היא לא רצחה כמו שצריך. כן. ועכשיו שנתנו לה מכות פעם שנייה, היא מבינה שזה לא בגלל הנוצות. כן. בפעם השנייה היא בלה בלי שיש נוצות באוויר. אז היא הבינה שהיא מקבלת מכות לא בגלל הנוצות, ולא בגלל הכתמים על המפה. נכון, למה? כי הפעם היא בלה את הציפור ואין נוצות ואין דם, ובכל זאת היא קיבלה מכות. אנה, משפט הבא. נכון, nicht wegen Blocken von Blut öffnen mich תשטוך. כן, אבל את קראת לא נכון רגע את המילה נישט וגן, מה המילה שקראת אחרי וגן? פלקן. קודם אמרת פלוקן. נישט וגן פלקן, זאת אומרת, וזה גם לא מדובר על הכתמים של דם, כי היא קיבלה מכות פעם שנייה גם כשלא היו כתמים. אנה, המשפט הבא. von Blut öffnen תשטוך. טוב, זה כבר אמרנו. כן. המשפט אחרי זה. der Tor ein als man Tor nicht deuten. עד פה, רגע. כן. כמעט קראת את זה נכון, אבל עדיין לא. תקראי עוד פעם את המשפט הזה. der Tor. מה זה תור? סור. אולי סור. סליחה, לא, כתוב, רגע, השאלה שלי, מור, רגע. סוד הוא, הפתרון, זה סוד, נכון, der סוד אין. כן. der סוד אין. לא כתוב אין. אין. לא, אם לא תקראו נכון, לא נוכל להתקדם. סליחה, איז. מה? זה בסדר. der סוד איז. אתם צריכים לנסות לקרוא את זה נכון מההתחלה, אחרת נתקדם צעד קדימה 3 אחורה. der סוד איז, כן. der סוד איז, אז מן, תוד, תור. נכון, אני סליחה, יש טקסט בקרטון, יש טקסט בפייפר, so there was not good copy, so I am not see the complete, exactly. בואי, אנחנו יודעים שיש קשיים. der סוד is as mentor nicht deuten, תרגום. Deuten, she understood the reason that she cannot to kill. לא, את צריכה לתרגם, לא מה שאת מבינה, אלא המילים. der סוד is, איך את מתרגמת der סוד is? der סוד, the conclusion. מה זה סוד בעברית, אנה? אני לא יודע מה זה סוד. the secret. הסיקרט הוא, החתולה מבינה שהסיקרט, למה נותנים לה מכות, הסיקרט הוא, אז מנטור nicht deuten. The secret of this is not to kill the bird, not to kill. שאסור להרוג. אסור, נכון. אסור, מטור nicht, אסור להרוג. שלמה, המשפט הבא. אז man darf Leib haben. רגע, לא. אז man darf לא זה דף. Leib haben. שלמה לקרוא. אז man darf
לייב הובן. לא כתוב לייב. איזה אותיות כתוב בלייב? למד יוד עין בית, ומתחת ליוד... עכשיו אני מבין. שוב, הכתיב הישן, כתוב ליבהום, כמו בגרמנית, העין מיותרת, ולכן צריך לקרוא, אז מנדף ליבהום. תראו. שצריך לאהוב. אז החתולה הבינה שאסור להרוג ציפור, צריך לאהוב את הציפור. מויכל זין, ולסלוח לה. נכון. עוד משפט? אז נישט mit ארבע מיסוס בית דין verbessert man die zindene Welt. לא כתוב זינדנה. זינדינה. זינדיגה. יש כתוב זינדיגה עם גימל, אבל בסיומות כאלה בכתיב ישן, צריך להיות קוף, זינדיקה ולט. לא, זה לא זינדיקה, כתוב זינדינה, אבל טוב, בסדר. לא, אנחנו לא עושים. אתה רואה נון, ואני אומר לך שיש שם גימל. בסדר, אני מקבל, זה לא, אני לא חולק עליך. זה לא עניין של משא ומתן, רגע אנה, זה לא עניין של משא ומתן איתי. בהחלט לא. אני מקבל כל מה שאתה אומר, להפך. אבל אני פשוט אומר להצדקתי, למה אני קורא את זה באופן עקום, כי כתוב עקום. זה לא מספיק, שלמה, שאתה מקבל מה שאני אומר. אני רוצה שתנסה לראות האם יש שם גימל, זינדיגה, ולא נון. כן. שלמה. לא, כתוב נון, אני לא רואה בזכוכית מגדלת את ההבדל בין הנון הראשונה לנון שלפני העין. אוקיי, אז הזכוכית המגדלת לא עוזרת לך. האם אנה רואה גימל? זינדיגה? כן, זינדיגן. אז אנה רואה, הזכוכית המגדלת לא מספיקה חדה. אז יש שם גימל, וצריך להפוך בכתיב ישן את הגימל לקוף. עכשיו תראו, אנחנו נתקלנו היום בקושי בלתי צפוי. הכתיב, האורתוגרפיה בטקסט הזה היא כל כך ישנה, שהיא מקשה עליכם לקרוא נכון ועוד יותר להבין. אני אבקש לכן, יש לכם נייר ועיפרון? יש. אנה, יש לך נייר ועיפרון? כן. אני מבקש שנקדיש כמה דקות, ואתם תנסו, אנחנו חייבים לעבוד על זה כתרגיל, אתם תנסו להעתיק כמה שורות שקראנו היום, לכתיב מודרני ביידיש, כמו שאתם רגילים מהטקסטים מהאנתולוגיה שאני הכנתי בחוג ליידיש. אם אתם לא יודעים, אתם שואלים. מאיפה נתחיל? מנהות דיקץ גשמיסן. משם תקדישו כמה דקות להעתיק את זה על הנייר בכתיב מודרני של איבו ביידיש. אם יש לכם שאלה איך להעתיק, תשאלו אותי. בסדר? מתחילים. אפשר לשאול כל שאלה באמצע העתק. התרגיל הזה חיוני, כדי שנבין איך לקרוא טקסט שהוא כתוב בצורה ישנה. אני מציע משפט ראשון,
עד לנקודה, ואז נסתכל איך עשינו את זה. אני לא הבנתי, מה אני עושה עכשיו? את מעתיקה את המשפט ביידיש על הנייר, אבל בכתיב מודרני ביידיש. כל האותיות המיותרות, את לא מעתיקה. במשפט הראשון אין אותיות מיותרות. תקרא את המשפט הראשון. Man hat die Katz geschmissen. והכל כן. מצלצל כמו שכתוב, וכתוב כמו שמצלצל? כן. כן. אוקיי, אז עכשיו תעתיקו את המשפט הבא. אולי תגיד אותו בקול. Azund hat erst die Katz verstanden, als nicht wegen Federn Gehates. לא גהטס, אלא גייטס. גייטס. גייטס, זה הולך. אז את המשפט הזה תעתיקו בכתב יד שלכם. ואחרי שתעתיקו את המשפט בכתב ידכם, אני אבדוק האם כתבתם את כל הסימנים הדיאקריטיים של הכתיב המודרני. הגיע הזמן שנעבוד על זה קצת. עד גייטס, וברגע ששלמה יגמור, אני מבקש מאנה לעקוב, לשמוע איך אני בודק עם שלמה, מה הוא כתב, ואנה תסתכל במה שהיא כתבה. טוב, פה המשפט הוא, Azund hat erst die Katz verstanden, als nicht wegen Federn geht es. אוקיי. עכשיו אנחנו מתחילים, רגע שלמה, מילה. עצונד, איך כתבת? תגיד לי מילה עם כל הסימנים. עצונד השארתי כמו שהיא. אז תגיד לי כמו השארת. אתה צריך לכתוב את זה, לא להשאיר. כן, עצונד, כתבתי. מה כתבת? עצונד. א' צדיק ו' ד'. שלמה, תבין אותי. כל אות ואות וסימן שכתבת. במילה עצום. א' צדיק ו' נ' ד'. לא מספיק. ג'. לא, שלמה אמר עצום ד', אבל חסר לי משהו שם. ביידיש מודרנית, אם אתה כותב א', יש 3 סוגים של א'. יש א' אילמת, יש א' עם קמץ, יש א' עם פתח. זה היה השיעור הראשון שעשינו כן. אז מה חסר במילה שכתבת, שלמה? אני לא כל כך יודע, כתבתי עצונד, זה נשמע לי בסדר, אני לא יודע. תראה, אם היית כותב מתחת לאלף שום דבר, אז אי אפשר לקרוא לזה עצונד. אם היית כותב מתחת לאלף קמץ, אי אפשר לקרוא לזה עצונד. אז מה צריך כדי כתבתי פתח. אבל לא אמרת לי קודם שכתבת פתח. לא, כתבתי פתח. אז למה אתה לא אומר לי? בסדר, אני נראה לי... בדיוק שואל, מה כתבת?
אוקיי, א' פתח, צונד בלי שום ניקוד. לא. אתה לא אומר לי קובץ של מילים, אתה אומר לי אות. אוקיי, א' פתח, צדיק בלי ניקוד, ו' עם שורוק, נון בלי ניקוד וד' בלי ניקוד. אז זה כבר לא טוב. ו' עם שורוק, ממתי ביידיש אנחנו כותבים ו' עם שורוק כשיש ו' לבד? ו' לבד זה תמיד הוא לא צריך את השורוק. אתה תבין שלמה, אם אתה לא תקלוט ותלמד עד הסוף את הכתיב המודרני ביידיש, לא תוכל אף פעם לקרוא נכון. אז המילה הנכונה זה, ואנא את שמה לב, צריך א' פתח, צדיק, ו' בלי נקודה, נון ד'. נון ד'. אתה יכול לתקן אצלך שלמה? כן. וגם אנא תיקנתי. המילה הבאה. הוט. א', קמץ, ת'. לא, עכשיו מדבר שלמה. סליחה. הוט. איך כתבת את המילה הוט? א' קמץ, ת'. המילה הבאה. ארשט, עין קמץ, סליחה, לא קמץ. רגע, מה אתה אומר שלמה? ארשט, עין, ריש, שינטט, בלי שום ניקוד. נכון, אין שם שום ניקודים. הלאה. דיקץ, די בלי ניקוד, וקץ... לא, שלמה, סליחה. אל תגיד בלי ניקוד. איזה אותיות, זה הכל. די, ד' י'. כן. קץ, קוף, א' עם פתח, צדיק. צדיק סופית. הלאה. צדיק סופית. פרשטנן. לא כתוב פרשטנן, סליחה. אותיות. פי, עין. לא פי זה פי נקודה, אבל פה זה פי. פי, עין, ריש. רגע, לא. איך אתה כותב את האות פי ביידיש? אתה ממהר. פי עם מקף למעלה. עם מפריד, עם רפה למעלה. לא פי אלא פי. עם רפה למעלה, כן. עין? לא, בגרמנית זה עין. בגרמנית זה פרשטנן. אבל ביידיש אין פר כפרפיקס, אלא יש פר. אז במקום העין צריך להיות א' עם פתח. תראה, שלמה ואנה. לא, בסדר, אני... אנה הייתה מההתחלה, ממאי בשנה שעברה, אבל אתה הצטרפת אחר כך, ואני ביקשתי מזמן, תעבור על השיעור הראשון והשני, שם אנחנו מדברים איך כותבים ביידיש מודרנית. אתה חייב להסתכל על שני השיעורים הראשונים. בלי זה אנחנו לעולם לא נצא מהבוץ. אוקיי, פרשטנן. פי עם רפה, א' פתח, כן? א' פתח, ריש, שין, ת', א' פתח, כן. נון, עין, נון. נון סופי. אוקיי, מילה הבאה. אנה, את עוקבת, את שומעת, כן? מה שלמה? כן, נכון. אוקיי, תמשיך שלמה. אז א' פתח זין. כן. נישט, נון, יוד, שינטט. כן. וייגן, וו, עין, גימל, עין, נון. לא. בכתיב הישן כתוב וגן, אבל אחרי הגימל צריך להיות נון סופית בלי עין. וגן. אנחנו באים לא אומרים וגן, זה בגרמנית. אנחנו אומרים וגן.
אז צריך להוריד את העין השנייה. בין הגימל לנון הסופית אין עין. הבנתי. אוקיי. וגן פיידרן. רגע, שלמה, אני רוצה לתת דוגמה. וגן. ביידיש מגורמנת בכתיב ישן, את המילה זוגן, הם כותבים זוגן. אבל ביידיש לא זוגן. יש עין נון בסוף, לפעמים מיותרים. הלאה, המילה הבאה. המילה הבאה, פה הפסקתי. נגמרה השורה ופה הפסקתי, אבל אני מוכן להמשיך. כן. וגן פיידרן גייטס. פיידרן... רגע, פיידרן גייטס, כל זה תעתיק ואז נדבר. גם אנה. עד גייטס, כולל. כי זה סוף המשפט. פדרן גייטס, פדרן גייטס. גייט? כן. כששלמה יגמור לכתוב את המילים האלה, אני אבקש שהוא יגיד... עכשיו אני? איך הוא... לא, את עוקבת, את רואה מה ששלמה עושה, כן. וזה יעזור לך יותר. אז וגן פיידרן, עכשיו פיידרן זה פיר רפה. לא, קודם כל שלמה, המילה ביידיש זה לא פיידרן. מהי המילה ביידיש לנוצות? פדרן. אז איך אתה, שלמה? פיידרן גייטס. לא פיידרן, אמרנו פדרן. כן. פיידרן. פי רפה, כן. עין, דלת, ריש נון. זאת פדרן? או פיידרן. למה, אני שואל אותך. אני כתבתי את זה בלי העין, אבל יכול להיות שצריך פה עוד עין. אם אתה לא כותב עין, אתה צריך לקרוא את זה פדרן. זה לא יידיש. פדרן זה נוצות. אז אוקיי, אז פי, עין, דלת, עין, ריש נון. נון סופית. נון סופית. המילה הבאה. גייט, גימל, עין, יוד יוד תת. לא. בכתיב מיושן, אחרי הגימל יש עין ה'. במקום עין ה' צריך שני יודים. גייט, גימל יוד יוד תת. גימל, גייט. זה גימל, עין, ה', תת. לא. עין ה' בכתיב מגורמן. בכתיב ישן צריך במקום עין ה' יוד יוד, גייט. גייטס, כן. כי ביידיש אנחנו לא אומרים גייטס, אומרים גייטס. אז זה גימל יוד יוד תת. because we are reading in the modern Yiddish. נו בטח, אנחנו כותבים ביידיש מודרנית. נכון. ואס. איך כתבת אס, שלמה? עין אס. אס, עין סמך. נקודה. נקודה, כן. טוב, עכשיו אני רוצה לשאול את שלמה, את התרגיל הזה לא עשינו חינם. מה למדת לגבי כתיב מודרני על ידי התרגיל הזה? שיש לי עוד הרבה ללמוד. יש לך, האמת שלמה שיש לך מעט ללמוד. אתה צריך להיכנס בפגישה הראשונה והשנייה, לשיעור הראשון והשני של לרן יידיש אונליין, ושם אני מסביר בדיוק איך כותבים ביידיש כיום. נכון. אז אני מבקש, תעשה לך בזמן פנוי, תיכנס לשיעור ראשון ושני. ואותו דבר אני מבקש מאנה. כן.
כמה זמן יש לנו? השעה 6:53. אנא, המשפט הבא. The same, the spelling like the Shlomo? The same in this way, nicht, nun. תעתיקי בכתב היד שלך על הנייר את המשפט הבא, וגם שלמה יעשה אותו דבר. משפט זאת אומרת עד לנקודה. כשתגמרו להעתיק, נכון. אם יש לכם שאלה, אתם יכולים לשאול כל הזמן. עושים אותו תרגיל עם המשפט הבא. Nicht wegen, Flecken von Blut, Eufen, Tischtuch. כן, כל זה תעתיקי בכתב ידך. נון, כן, נון, יוד. קודם תכתבי, אחר כך נדבר מה כתבת. אני צריך שזה יהיה כתוב על ידך, ביד שלך על הנייר. תעשי קופי בכתיב מודרני ביידיש, ושלמה אותו דבר. אני לא הבנתי מה אני עושה. את מעתיקה, את כותבת ביד שלך על הנייר את המשפט הזה ביידיש. You have to find mistakes in the spelling. כן, נכון, עכשיו אני הבנתי, אבל אני... The mistake in me or in the text? לא, את המיסטייקס אני אמצא. את צריכה לכתוב כאילו זה יידיש מודרני. אם תעשי שגיאות, אני אמצא ואני אגיד לך. אבל קודם תעתיקי איך שאת חושבת שצריך לכתוב ביידיש היום. ושלמה אותו דבר. זה מה שעשיתי. אל תחפש שגיאות, זה אני אמצא אותה. אז ניתן לאנה להעתיק. כן. בינתיים שלמה יכול להסתכל על מה שהוא עשה, ולהיות ביקורתי כלפי עצמו, מהניסיון של כל הטקסטים שקראנו באנתולוגיה, שנתתי לכם כתובה בצורה נכונה. אנה, כשתגמרי להעתיק תגידי. כן. ממתי הטקסט הזה? זאת אומרת, בזמן, מתי הוא נתפס? 1906. ומתי היבו? תשמע, לפני שאיבו נוסד, איבו נוסד ב-1925, ואז הם איבדו את הכללים של הכתיב המודרני, ופרסמו ב-35 איך צריך לכתוב יידיש בצורה מודרנית. וזה בטח גרם לצעקות עד השמיים. צעקות של מי? של מי שכתב בצורה הישנה. אפשר אני אומר... רגע, אני רוצה להבין מה ששלמה אומר. מי שכתב ב-1906, מי שהדפיס בכתיב ישן, זה מה שהוא ידע. כן? עד שאנשים הבינו שיידיש זוהי שפה כמו כל השפות, והיא שפה תרבותית שצריך לכתוב אותה לפי כללים. זה לקח עשרות בשנים. עד היום אנשים שלא למדו יידיש בבית ספר, אנשים שלא למדו יידיש בבית ספר, חושבים שהם יכולים לכתוב איך שבא להם. אנה, מה את אומרת? I want to just to say that we are surviving because the Bella came. Hi. זה לא We have the trouble. אני רוצה להסביר לך
שלום, I'm too stupid today, בלה. בלה, אני רוצה להסביר לך מה קורה פה. אוקיי, מה קורה? ברגע שאת העלית דפרומי קץ, אוקיי. מדפוס שנתפס ב-1906, פתאום אני שמתי לב ששלמה ואנה לא יודעים לקרוא יידיש. למה? כי הכתיב כל כך מיושן, שהם לא מוצאים ידיים ורגליים איך לקרוא מילה ביידיש. בזמנו, בלה, אני ביקשתי משלמה, שהוא יצטרף מאוחר לפגישות שלנו, וביקשתי מיאיר, שהם ילכו לפגישה מספר 1 ו-2, איפה שאני מסביר איך כותבים ביידיש מודרנית. הם לא עשו את זה, ולכן היום אנחנו הסתבכנו בקריאה, גם של אנה וגם של שלמה, ולא יצאנו מהבוץ. אז החלטתי שאנחנו עושים by hook and by crook תרגיל, וביקשתי משלמה ומאנה להעתיק משפט מתוך הטקסט ביידיש שהם יכולים לקרוא, ואחרי שכתבו משפט עברתי איתם, בעיקר עם שלמה שלא הבין מה אני מבקש ממנו. אני ביקשתי שהוא יגיד לי כל אות עם הסימנים הדיאקריטיים שהוא כתב. עשינו את זה, ואז שלמה הבין איפה יש אותיות מיותרות. למשל, שלמה לא הבין שעין ה' בכתיב ישן, צריך במקום עין ה' לכתוב יוד יוד, כי אם כתוב גהת, ג' עין ה' ת', הכוונה זה גייט, ג' יוד יוד ת'. ודווקא טוב שנכנסת מאוחר, מכיוון שאת, אני חושב, כבר מכירה את העניינים האלה. אבל ככה העתקנו 2 משפטים, כן. ועכשיו אנחנו עומדים לראות מה שלמה כתב במשפט השני. רגע, אז אני מבינה שלא ממש המשכתם עם הטקסט, עם הפרומי קץ? ניסינו, אבל הם הסתבכו בקריאה בצורה... בסדר, כן. ואני לא הבנתי מה קוראים. אנה, אל תחשבי שאני כזאת חכמה נולדתי. אני כבר קראתי הרבה טקסטים ביידיש שכתובים ככה, בגלל זה אני יודעת לקרוא אותם. נכון. אז זה טוב שהצטרפת מאוחר, כי בינתיים התחלנו בתרגילים. ועכשיו אנחנו באמצע התרגיל של העתקת משפט שני, ושלמה בבקשה, תקרא לנו את המשפט שהעתקת השני. תעקבי אחרי שלמה, כן? רק רגע, אני רק רוצה לראות מאיפה לקחתי את זה. שלמה, אתה יכול להעלות את הטקסט בבקשה? אז זהו, לא הצלחתי להעלות את הטקסט, ואנה ואני, כל אחד יש לו את הטקסט. טוב, אז אני אנסה להעלות מהצד שלי. עוד רגע. אנחנו בעמוד האחרון, בעמוד 15, בפסקה שלפני האחרונה. אוקיי, אני אנסה. טוב. חכה שבלה תעלה את זה, ואז תגיד לבלה את המשפט שהעתקת ועליו אנחנו נעבוד. המשפט מתחיל, את שומעת אותי, בלה? כן, אני שומעת ואני רואה את הטקסט, כן. המשפט מתחיל at schon dort erst die Katz verstehen, כן. אז nicht wegen Federn geht es. אוקיי, את המשפט הזה תגיד מה אתה... אני מתחיל בפדרן geht es, nicht wegen Flecken von Blut auf die Tischtuch. כן. מה המילה הראשונה שהעתקת? פדרן. פדרן גייטס. כן.
איך כתבת פדר? פי עין, דלת עין. לא, לא, זה לא מספיק לי. פי, איך כתבת את האות פי? פי רפה. אז זה צריך להגיד. הלאה. עין, דלת עין, רש נון. מילה הבאה. גייט. גימל עין, יוד יוד תת. לא. סליחה, גימל יוד יוד תת. אני כתבתי עם עין. העין צריך להוריד אותה, כי עין ה' זה כתיב ישן. ג' י' י' ת'. אנא את עוקבת, כן? הלאה, שלום. אז נישט wegen... לא, לא, אתה אמרת עכשיו שתי מילים. מה המילה הראשונה שאתה אומר? אס. איזה אותיות כתבת? זה was zusammen. איזה אותיות כתבת, שלמה? לא, גאת אס, עין סמך. הלאה. ועכשיו בפסיק, ואחר כך נישט wegen נישט נון יוד שינטט. כן. wegen וו עין גימל עין נון. לא. מכיוון שביידיש אנחנו לא אומרים אף פעם וגן, אנחנו אומרים וגן. אז את העין האחרונה צריך למחוק. נכון, לא לכתוב אותה כי זה מגורמן, זה לא יידיש. הלאה. פלקן, פי, רפה, לא למד. שמעתי. רגע, האות הראשונה מה היא? פי רפה. לא פי רפה, אלא פי רפה. פי רפה, למד עין, קוף, נון. נכון. יפה, שלמה הוריד את העין, כי יש עין בין הקוף לנון. נכון, יפה. הלאה. שלמה, העצה שלי ולאנה, תקשיבו לצליל של המילים, אתם יודעים מספיק יידיש פסיבית, כדי לדעת שזה לא פלקן, אלא שזה פלקן. ואז טוב שהורדת את העין. הלאה, המילה הבאה. פון, פי רפה, וו נון. כן. אבל בזמנו, שלמה, אתה כתבת וו עם שורוק באמצע. עכשיו כתבת וו בלי נקודה באמצע? כתבתי וו, כן, בלי נקודה, אבל צריך להיות, כן, עם שורוק. לא, לא צריך להיות, זה בסדר, לא צריך. למה לא צריך, שלמה? ראיתי קודם במשפט הקודם שיש לך נטייה בכל צליל לכתוב שורוק. זה לא ככה. כי אני למדתי ניקוד בחוג ללשון, מה לעשות? כן, אבל ניקוד בעברית ולא של יידיש. ולכן אני מבקש שתלך לראות את הפגישה הראשונה והשנייה, שם אומרים לך איך כותבים ביידיש. אם לא תצא מהבוץ הזה, לא תוכל להתקדם. הלאה. אני יכולה רק במשפט אחד להגיד, יש מקרה אחד שוו מקבלת שורוק, וזה כאשר יש לנו 3 וווים, ואנחנו צריכים, למשל במילה וו, זה וו שורוק, כדי להבדיל אותה מהוווים של ה-V, של הקונסוננט V. ואני מוסיף בלה, ויש עוד מקרה שיש 3 וווים, אבל ההוא היא בהתחלה, בהתחלה, נכון. פרוב, פרוב. ניסיון. כן. ואז הוו הראשונה מקבלת שוב. שלמה, זה מובן? כן. אוקיי. פון בלוט, בלוט, כמו ששומעים, בית, למד, לא כמו ששומעים. אני לא רוצה פרשנות. מה כתבת? אנחנו עובדים על עובדות קשות. כן, מה כתבת? בית דגושה, למד ופטט. נפלת בפח. ביידיש, אילו היית מסתכל על השיעור הראשון והשני,
היית יודע שאין ביידיש בכתיב המודרני דגש בבית אף פעם, ולכן אתה לא יכול להגיד בית כמו ששומעים, כי כמו שאתה כותב זה לא נכון, בית בלי שום ניקוד, בית, הלאה. בלוט, אויפן. לא, בלוט. אויפן. לא, המילה בלוט, איך כתבת? בית, למד, וו, תת. ולוו אין שורוק, אני מקווה. אין. הלאה. אויפן. כן. א', ו', י', פ', נ'. פ' לא. לא יכול להיות פ'. פ' זה פ' נקודה. פ' עם רפה למעלה? כן. טוב. נון סופית, ותשטוך, ת' י' ש' ת' ו' כ' סופית. בלי שורוק. בלי. טוב. בלה, תקראי את המשפט הבא. אנחנו גמרנו עם התרגיל להיום, ועכשיו אנחנו חוזרים לקרוא ולתרגיל. אוקיי. Der Sod is, אז מנטורניש טויטן. תראו. הסוד הוא שאסור להרוג. טויטן זה הפועל, להרוג. כן. הלאה. אבל זה, אני אף פעם לא, זה פעם ראשונה שאני שומעת את הפועל טויטן. יפה. בדרך כלל אומרים הרגנן. נכון, אז יש לנו פה סינונימים. הרגנן מהקומפוננט העברי, מהי ריש ג' עין נון סופית הרגנן, אבל גם ביידיש אפשר להגיד טויטן. אבל זה יותר להמית מאשר להרוג. נכון, להמית, בדיוק. אבל חסר פה המילה שעושה את זה לפועל. טויטן. למה? מנטור. רגע, חכי. שלמה, למה טויטן זה לא פועל שלם, לדעתך? זה לא נשמע, טויטן חסידים, זה החסידים המתים, אבל זה לא להמית. לא, שלמה, אתה מבלבל עם טויטה חסידים, זה לא טויטן חסיד, טויטה חסיד, העין היא של רבים, זה חסידים מתים, והמילה טויטה זה אדיקטיב, זה לא פועל. אתה חייב להבחין בין פועל לבין אדיקטיב, לבין שם תואר. אתה שם לב את הבלבול שאתה עושה? כן, אבל... מטורניש טויטן אסור להרוג. התרגום של המילה טויטן זה להרוג, זה שם הפועל. טויטן להרוג, כמו זינגן, כמו שרייבן. טויטה חסידים זה משהו אחר. ביידיש לא אומרים טויטן חסידים, אומרים טויטה חסידים. הבנתי, טעיתי. לא, אתה הולך אחרי צליל לא מובחן. אוקיי. הלאה, בלה. אז מנדרף ליבהובן, שצריך לאהוב. זה הסוד. אסור להרוג ציפור, צריך לאהוב אותו. יאללה, יופי. תראו, לכאורה, החתולה למדה את הלקח של היהדות. ובכל זאת היא גם הורגת את השלישי. בואי נראה איך. מויכל זין. זאת אומרת, מדרפט ליבהובן מויכל זין. לסלוח. נכון. למה לסלוח? כי יש לה כל כך הרבה חטאים לציפור. בשבוע שעבר מנינו אותם, את כל החטאים שלה. יפה. איך ידעת שליב שכתוב אחרת זה באמת הליב של האהבה? כי שוב פעם, אני כבר מכירה את זה מדברים שקראתי בעבר. עכשיו תראה,
גם למדתי קורס על יידיש, שלמה. כן. עכשיו, אוקיי. שלמה, אתה שואל בעצם שאלה יותר פרקטית. אתה שואל, ואנה, גם את, תשמעי, אתה שואל, אם אני רואה מילה שמודפסת ליפ, איך אני יכול לדעת שאני צריך לקרוא ליפ, נכון? נכון. עכשיו, ברגע שאתה קורא במוח שלך ליפ, זה מצלצל לך כמילה ביידיש? שאתה יודע? לא, למען האמת לא. אז באופן אינסטינקטיבי, אני לא יודע איך זה פועל במוח שלך בעצם, אנשים שיודעים יידיש סבילה בלי שלמדו, אבל מזהים מיד שפה יש כתיב מגורמן, כן? לא תקני. ולפי הקונטקסט, אם החתול למדה שצריך רחמנות, אז בדף ליבהום, זאת אומרת, כן? גם ביידיש ישנה, כשרוצים לכתוב את המילה שיר, לא כותבים ליד, אלא ליד, זה גרמנית. כן? אז מורידים, אם אפשר, את העין כשמעתיקים. בלה הלאה. אז נישט מיט ארבע מיתוס, זה נכון? מיתוס? מיתות? מיתס. מיתס? למה מיתס? אני שואל אתכם, למה מילה בעברית שמסתיימת בחולם, כן? בסוף המילה, למה זה הופך לאה? ולא אומרים ביידיש מיתוס, אלא מיתס, מיתות מיתס. קודם כל השאלה, למה אתה מבטא את התף כשהיא לא דגושה? זה צריך להיות מיסס. האם בעברית, שלמה, אם אני כותב מיתות בית דין, אנחנו לא מנגדים את התף? אני חושב שלא. אם לא מנגדים את התף, כן? אז צריך להגיד 4 מיסס בית דין. ואתה צודק ויגיד לך למה. איך אומרים ביידיש מיתה משונה? אתם יודעים, כשמישהו מת בצורה מוזרה, אומרים, הות בקומן המיסה משונה. ומזה אני יודע שמיתה לא מנוקדת. אז אתה צודק, צריך להיות 4 מיסס בית דין. בלה, הלאה. כן, לא, אני פשוט מנסה לחשוב, שאלת למה הוו הופך לאה. בהיגוי ביידיש של מילה בעברית. כן, אני מנסה לחשוב, אני לא יודעת, אולי בגלל שזה... למשל, אתן לך דוגמה, אתן לכם עוד דוגמה. המילה שיטות, ביידיש אומרים שיטס. אז אנחנו כבר רואים 2 מילים עבריות שהן נגמרות בו"ת, בחולם מלא, בחולם, והוא הופך לאה. אז אני אחזור על הכלל. כאשר מילה עברית שנכנסה ליידיש נגמרת בחולם, החולם הופך לאה. למה? כי חולם זה תנועה גדולה. אותו דבר כמו קמץ, בהימה, קמץ או זה תנועה גדולה. אז אומרים בהימה, מיסה, משונה. אוקיי. אוקיי. אותו דבר שלמה הופך לשלוימה. בדיוק. בדיוק. אוקיי. ואני לא בטוח, הרי שלמה כותבים בלי וו, זה רק חולם חסר. נכון. אז גם חולם חסר הופך לאה. זה העניין. הלאה. אוקיי, אז נישט מיט 4 מיסס,
בית דין verbessert man die sindige Welt. די זינדיקה מה? Welt, עולם. כן. אז החתולה מבינה גם מה היא מבינה? שלא מתקנים את העולם החוטא בארבע שיטות המתה של בית דין. בואו נזכר בשיטות. סקילה, שריפה, שחיטה, ומה עוד? רגע, בלה. סקילה זה אחד, מה עוד? שריפה. שריפה, ששופכים עופרת לתוך הפה של הנידון. הלאה. שחיטה. שחיטה, כן. ואת הרביעי אני לא זוכרת. כן, גם אני לא. אז יש לנו שריפה וסקילה ועוד שתיים שכרגע אנחנו לא שחיטה. לא? שחיטה? אולי מישהו יכול להיכנס, אם כבר העלינו את זה. הנה, אני נכנסת. 4 מיטות בית דין, סקילה, שריפה, הרג וחנק. הנה, הרג וחנק. תשמעו, החתולה עד עכשיו לא עשתה שריפה, לא עשתה סקילה, אבל עשתה הרג. ויש עוד אחד, חנק. חנק. בואו נראה מה החתולה מבצעת בציפור השלישית. כן. אוקיי. Man darf מחזיר למוטב sein, מוסר זוגן, zum Herz reden. תרגום. צריך להחזיר למוטב, לדבר דברי מוסר, להטיף מוסר, לדבר אל הלב. כן. זאת אומרת, החתולה כאילו הבינה את כללי היהדות. צריך להחזיר את הציפור בתשובה, לגרום לה להפסיק לחטוא. אהבה וכולי. אז בואו נראה מה פרץ עושה עם חתולה שכאילו הבינה את עקרונות היהדות. משפט הבא. הקנרק, הבלצ'ובה, קונקומן צון עזה מדרגה, zu welcher die Frumstigkeit wird nicht der Griechen. תרגום. קנרק זה ציפור. קנרי. ציפור שעושה תשובה, זאת אומרת שחוזרת בה מהחטאים שלה. שהחתולה תחזיר אותה בתשובה, באהבה. כן. יכולה להגיע למדרגה כזאת, שאפילו החתולה הכי אדוקה לא יכולה להשתוות אליה. זאת אומרת, החתולה הבינה שיש לה שליחות של החזרה בתשובה על ידי רחמנות ואהבה, אז כאילו החתולה חזרה למוטב בעצמה, וסוף סוף הבינה את עקרונות היהדות, אבל זוהי חתולה, אז היא כנראה הבינה בצורה עקומה, כפי שנראה עוד מעט. עוד אומרת זה עזה מדרגה, it's meaning גבוהה. מדרגה גבוהה, a very high, איך אומרים, דרגה? A very high spirit. Very high position. כן, הבנתי. Und die Katz der Filt, wie es wächst in ihr das Herz von verfreid. תרגום. והחתולה מרגישה שהלב שלה גודל בתוכה משמחה. מרוב שמחה. מרוב שמחה. חתולה מקבלת אקסטזה דתית. הלאה. Ois alte, schlechte und harte Zeiten. Ois Blut vergießen. לא, רגע.
המשפט הקצר הראשון. אויס, אל תשלח. החוצה זמנים ישנים, רעים וקשים. כן, האויס כאן, כאילו החתולה אומרת, נגמרו הזמנים הקשים והרעים, כי החתולה עכשיו חיה בעידן מוסרי חדש. הלאה. אויס בלוט פרגיסן, נגמרה שפיכת הדם. די עם שפיכת דמים. כן, החתולה באקסטזה דתית עצומה. כן. זה כמו שבגין אמר, no more bloodshed. בדיוק, בדיוק. כן. רחמונס, רחמונס, ונוחמול רחמונס. רחמנות, רחמנות ועוד פעם רחמנות. תסלחו לי על האסוציאציה שלי. כאשר במחנה החרדי מדברים על החזרה בתשובה, בנועם, אתה תסביר בנועם, באהבת הזולת, זה משהו מגביל. כן, הלאה. אוקיי, טוב, יש לנו עוד כמה דקות. Und mit Rachmones ist sie zugegangen zum dritten Kanarek. הנה זאת הפואנטה, תרגום. וברחמנות היא הלכה... לא, צוגגנגן, היא ניגשה. ניגשה. היא ניגשה כן? אל הכנרית השלישית. כן, אוקיי. טוב, תראו, יש עוד 5 דקות בערך, אבל אנחנו פה בשיא של הסיום, ולא הייתי רוצה בסוף של הפגישה היום למהר, מפני שהשיא הוא הפואנטה החזקה של פרץ. כן, אבל אני רוצה להגיד לכם ולך יחיל, אני ביום רביעי שוב לא אוכל להיות, אז אני מקווה אנחנו ביום, רגע, אני רוצה להגיד לך, בלה, שאנחנו דיברנו עם שלמה לפני שהתחלנו להקליט, שבמקרה והיום נגמור, וישאר לנו זמן, קבענו שאנחנו נעלה את הפואמה דרבל של יצחק כצנלסון, וזה מה שנעשה בשבוע הבא, זה אני מודיע לך, שזוהי פואמה שהוא כתב בגטו ורשה, כן? וזה בהמשך למה שדיברנו על ספרות השואה ביום השואה, כן? אז היא רק מודיעה לך לידע אותך על כך. אוקיי. עכשיו, לפני הסיום, אני שואל אתכם, כן? בלי להסתכל על הסיום, כמה חסר? חצי עמוד? לא, עמוד, ככה קצת פחות מעמוד. אוקיי, אז אני בלי להסתכל, מה אתם מנחשים? מה עשה החתול הדתי הרליגיוזי עם הציפור השלישית? שלמה. אני מניח שהוא אכל אותה בלי מלח. לא, אתה טועה. אנה, מה את חושבת החתולה עשתה עם הציפור השלישית? אני חושבת שחתולה יש אינטליגנטי, she know how to manipulate. For her side, she understand, but she understand in her way. So if you can kill with the open area, you can kill in the silence. So if the Kanarek will be Rahmanot, she only accept if will be like she wants. I think. לא הבנתי, אנה, לא הבנתי את המשפט האחרון. Rahmones, she's like the judge. If you are with her, Rahmones. If she don't like, she will kill, I think. אוקיי, בלה, מה את חושבת?
אם לא הסתכלת, מה יעשה החתולה לציפור השלישית? מה היא תעשה? היא תחנוק אותה מרוב אהבה. אוקיי. אנחנו מסיימים כאן. רק רגע אחד, פרופסור. אני רוצה להסדיר את העניין של התשלום, ואני מבקש מכולם לשלוח לי את המייל, בעצם יש לי, ואת מספרי הטלפון. אני הולך לפתוח קבוצת וואטסאפ לכל הקבוצה. מעולה. לא, אבל תגיד עוד דבר, שאתה עומד לכתוב חשבון בבנק, איפה שאנחנו נאסוף את הכסף שיתאסף, פשוט... ביום רביעי אנחנו נדבר על זה. בסדר גמור. זה לא בדיוק חשבון בבנק, בבנק לא רצו לפתוח לי חשבון, הם אומרים שזה לא... לא, אל תספר סיפור. טוב, גמרנו, אני לא אסביר את זה. הבן שלך פותח חשבון בבנק, נכון? לא. אני אסביר את זה בשיעור הבא. ביום הבא נדבר על זה. כן. ועכשיו מה שאתם מתבקשים, שלמה מבקש את האימייל, ומה עוד? ומספר טלפון. אימייל ומספר טלפון של כולכם. מספר טלפון. אנה, יש לך וואטסאפ? יש, כן, בטלפון, אבל לא בלפטופ. בטלפון, ברור, כן. זה טלפון, זה אין, כן, בטלפון, אבל זה, to connection with the Zoom will be not working. טוב, לא, זה לא חשוב. אני רוצה פשוט מספר טלפון של טלפון סלולרי. נכון, אין בעיה. I can תשלחו לשלמה. Yes, I will open the WhatsApp if you need. Of course, no, it's no problem. תשלחו אימייל וטלפון סלולרי, זה הכל. אז תודה רבה, יום רביעי. תודה רבה. נקשקש, להתראות. ביי ביי. תודה רבה, נעמתם לנו מאוד. ביי. תודה רבה. העיקר שנלמד עוד. וואי. ביי.